אני טליה, אני גרה בחיפה ויש לי דקה להגיע למרחב המוגן. אנחנו גרים בקריית ביאליק ולוקח לנו להגיע 60 שניות למרחב המוגן. קוראים לי פאי, אני גרה בחיפה ויש לי דקה אחת להגיע למרחב המוגן. אני גר ברמות ספיר ויש לי דקה אחת להגיע למרחב המוגן. אנחנו גרים בשדה יעקב ויש לנו דקה אחת להגיע למרחב המוגן. קוראים לי עדן, אני רוצה להגיע למקום המוגן תוך דקה אחת. עכשיו יש לנו דקה אחת להגיע לפסטיגל.